היי, ברי כץ, אהוב ליבי. אני מקדימה ואומרת שהבוקר הזה זו חגיגה בשבילי לראיין אותך בשרשרת פורצי דרך, כי בשבילי אתה באמת פורץ דרך, לא רק בעצמך, אלא גם מסייע לאנשים לפרוץ את הדרך שלהם בהיותך מנטור. אז ברוך הבא לשרשרת. תודה, גליה. ואני יודעת שזה עבורך עינוי עדין לדבר על עצמך, כי זה הדבר שאתה הכי פחות אוהב לדבר. כן. והשאלה אם זה לפרוץ דרך עבורך זה משהו שהוא בהוויה שלך, או קרה איך שזה קרה? אני חושב שאחת המילים האחרונות שהייתי משתמש בהן בשביל להגדיר את עצמי זה פורץ דרך. אז מעניין כמה פורצי דרך מגדירים את עצמם כפורצי דרך, וכמה אנשים עושים את זה לא בגלל שזה מה שהם רוצים לעשות. אז זה מעניין, כי אני עובד עם הרבה אנשים שבאמת, כמוני, אוהבים לדבר על העשייה, על המוצרים, על השירותים, על הטכנולוגיה, אבל פחות נוח להם לדבר על עצמם. ואני יכול להבין את זה כשגיליתי שהרעיון הזה הוא סביב העשייה שלי, זה באמת פחות נוח. כן, אז אולי באמת אני מאוד מתחברת לזה, ואני אומרת, ייתכן שפורצי הדרך הם מסומנים ככאלה בעיני המתבונן, נכון, ולאו בעיני דווקא המתבונן. דרך עצמם. וייתכן אבל אני גם, וייתכן גם שרק בדיעבד. יכול להיות, יכול להיות. למרות שאני חושבת שכן, זה סוג מסוים של אנשים שזה כיף להגדיר אותם פורצי דרך. אני מדברת עליך ואני באמת מתרגשת לומר, כן, ברי, האביר שלי, הוא פורץ דרך. זה מבחינתי זה קורה. אה, הכותרת של ההרצאה שלנו זה באמת ברי האביר, ממנטור לחברה בע"מ. בוא רגע נתעכב על החלק הראשון הזה של ברי האביר. עד כמה, כלומר, אני קוראת לך הרבה האביר שלי, האביר שלי, עד שאפילו גיליתי שהשם ברי, באופן שאנחנו כותבים, זה סיכול אותיות של המילה אביר, כאילו נולדת למהות הזו שיוצרת. אני היחידה שקוראת לך אביר, או ש... זה האחת והיחידה, גליה, אני רק האביר שלך. אתה האביר שלי, אבל המהות הזו שלך כאביר, אני יודעת את זה מכל הסביבה. אני גם חברה שלך, אבל אני גם לקוחה שלך בטדק ג'אפה ווימן. אתה מכין דוברים ודוברות, ואתה הופך להיות האביר שלהם. זה שיודע להציל אותם, להוביל אותם, לקחת אותם, להביע את עצמם בצורה מיטבית. את יודעת, יש אחד הסיפורים שאני מזדהה איתם, זה הברווזון המכוער. זוכרת את הסיפור הזה? אני זוכרת, אבל תסביר לי למה זה מזכיר לך את זה. יש הרבה אנשים שהולכים בעולם בתחושה שהם ברווזון מכוער. הם משווים את עצמם לאחרים ומרגישים לא שייכים. הרבה פעמים אני גם הרגשתי ככה, הייתי גם פיזי, הייתי הילד הכי גבוה בכיתה, וזה בטח לא נחשב בעיניי כיתרון. אה, גם פיזית, גם מבחינות אחרות הרגשתי מאוד מאוד לא שייך. ואז הוא מקנא בברבורים, הברווזון המכוער הזה. והוא כל הזמן מסתכל על האלגנטיות שלהם וכמה הם יפים ואציליים. ואז יום אחד הוא מסתכל בראי ומגלה שהוא בעצמו הפך להיות ברבור. עכשיו, מה שעשה את זה, זה ההשתקפות שלו ברגע שהוא הסתכל על המסך. על המסך, סליחה. כן, על פשוט המסך הבמאי. קפץ לי עכשיו על הפול סקרין. כן. ברגע שהוא השתקף באגם, ואני רוצה להיות האגם הזה עבור אנשים. אני רוצה לעזור לאנשים לגלות את היופי שלהם, להבין שאולי פעם באמת הם היו ברווזון מכוער, אבל אם אני יכול לעזור לאנשים להתחבר ליכולות שלהם,
ליופי שלהם, לעוצמה שיש בהם. זה משימת חיי. אז המשימה הזו עובדת נהדר, ואני חושבת שבדימוי הזה שאתה אמרת, פעם אני הרגשתי ברווזון מכוער, היום אני מודע לכך שאני ברבור, את זה לא ואני, אמרתי. אבל- לא, אבל אתה, אני מקווה, אבל אתה למעשה תוך חיבור והבנה נותן עזרה לאחרים. מהמם. אז אנחנו עברנו את ה5 דקות ואנחנו יכולים להמשיך את הרעיון ולומר שה- העזרה הזו זה לדעת גם לזהות אנשים שבאים ואתה המנטור שלהם, זה הרבה מעבר להכין אותם להרצאה. אנחנו רואים את זה היטב, זה כמו טיפול פסיכולוגי, המנטורינג שלך, שלכם כן, בחברה. אה, והאם למדת פסיכולוגיה? לא. אבל אז אני אוהב אני, אנשים, אני אוהב אנשים, ואני הייתי בטיפול פסיכולוגי הרבה שנים, אז אני לומד לתהליך הזה דרך זה שאני עובר אותו בעצמי. אז, ואני באמת חושב, גליה, שהסשנים הכי טובים שהיו לי עם אנשים כשאני מנטור, הם הסשנים שבהם דיברתי הכי פחות. אני מבינה. לא, אבל בהחלט הדבר הזה של זה חוזר עכשיו אתה אומר את זה בשני אופנים כי אתה מצד אחד אומר אה, הייתי ברווזון מכוער ואני יכול להבין איפה אנשים פוגשים את הברווזון המכוער בתוכם ואני עצמי עברתי טיפול פסיכולוגי ואני יודע לזהות איפה איך אני יכול, אני עוזר לאנשים דרך מה שאני חוויתי כי אני יכולה, באמת המנטורינג שלכם הוא רב-מימדי, הוא לא נותן רק מענה לנושא שאליו הבן אדם מגיע, ואולי העדות לכך זה כמות הלקוחות שהפכו להיות חברים שלך, שזה מרשים אז ביותר. אני אגיד לך, אנחנו קודם כל בשנה הבאה חוגגים 25 שנה לברי כץ, שזה באמת הישג מדהים, ממש 25 שנה לחברה, וואו, תהיה מסיבה גדולה, כמובן. אני מחכה, אני מחכה. אנחנו קוראים לזה People Party, Hmm, ואנחנו 22 אנשים בחברה, ובאמת וואו. זה לא הישג של אדם אחד, כי באמת הישגים משמעותיים הם אף פעם לא סביב אדם אחד. אז אנחנו 22 אנשים בחברה, יש לנו צוות מדהים, אחד אחד. אני תמיד אומר שאני אוהב לקחת אנשים שהם באים מתוך אהבת האדם ולא מתוך אהבת המקצוע. זה לא אנשים שאוהבים לדבר, זה לא אנשים שמחפשים להיות גורואים, זה אנשים שבאים, באמת, אני חושב שזה כל המשרד. וגם לדעת איפה המגבלות שלי. אני לא מנהל טוב, אני לא טוב בזה. אז רועי שפירא הוא המנכ"ל של החברה, הוא שותף שלי, הוא שותף עסקי, והוא מדהים. אז אני יודע איפה אני טוב, אני יודע איפה אני לא טוב, זה למצוא אנשים שהם בתפקידים משלימים, ואז אנחנו בונים צוות עגול, שביחד אנחנו משלימים אחד את השני. אז זה גם קצת לוותר על האגו, זה גם קצת לדעת איך to step back so others can step forward, איך לתת לאנשים אחרים, ולא לחשוב שאנחנו צריכים לעשות את הכל, את הכל לבד. ואנשים נשארים בחברה כי הם מרגישים חלק ממשהו, ובאמת זה מקום שאנשים שמחים לבוא ולעבוד בו, כי יש לנו סיפוק עצום מלעזור לאנשים להגיע לאפקטיביות אישית. ואני רק אסיים ונגיד שיש שני תכונות שאני מעריך באנשים, ותכונות במנהיגות שאני חושב שהם חשובים, ונדבר על זה לא מעט. אחד זה הביטחון, זה כן אני יכול לדעת את האזורים שבהם אני ברבור, ובאמת יש מקומות ויש מקרים ויש במות שאני לגמרי מרגיש הכי ברבור, ויש מקומות שאני עדיין אולי קצת מרגיש ברווזון מכוער, וזה לא או זה או זה, זה גם זה וגם זה, והיכולת לשלב בין שניהם. אז אני חושב שהאיזון הזה בין הביטחון, שאני יודע שאני ברבור, לבין המקומות שבהם אני מרגיש שיש לי מה ללמוד, ולא תמיד אני האדם החכם בחדר, ואני עושה טעויות, היכולת לבקש עזרה, היכולת לקבל עזרה כשמציעים לנו.
אני חושב שזה, שני הדברים האלה הם באמת אבן יסוד, והיכולת להתגמש. המון פעמים הייתי במצבים לא צפויים, והיכולת בזמן קצר להתאים את עצמנו למציאות משתנה. מהמם. אנחנו עושים את זה במדינה כל הזמן. כן, כן. גם הקורונה נתנה לנו את המפגש כן. הזה לפני. אה, אה, אני שומעת את המילה שלא אמרת, צניעות, ו, ואני חושבת שצניעות היא לא, היא באה בעיקר כשיש הרבה עוצמה. אז אם אני לוקחת את העוצמה הפנימית, המנהיגות שקיימת בנו, ו, וחיה לצד צניעות, זה נותן לעוצמה לצאת החוצה, והיא הופכת להיות נגישה גם לאנשים שהם עובדים איתי, וגם כי הצניעות לא, האגו לא מהווה איזשהו מחסום. מה את אומרת בשבילך ההבדל בין צניעות לענווה? וואי, אתה מתקיל אותי. בין צניעות לענווה, אני חושבת שענווה, לפי התרגום שאני כן, מרגישה, כן. אני לא, אף פעם לא הסתכלתי על הדבר הזה, ענווה, אני מכירה בכוח שלי, ואני מנמיכה אותו מולך. צניעות נשמע לי משהו בילדין, שבא ואומר, מה, ה- ה- היכולות האלה, קיבלת מתנה, יש כאלה יגידו מהאל, יש כאלה שיגידו מהטבע, אז אלה המתנות שלך, ואחרים מתנות אחרות, ולא עושים ביג דיל מהמתנות האלה. כן. כך אני מרגישה את כן. ההבדל ביניהם. מה זה אתה... מעניין, אני דיברתי לענווה ולקחת את זה לצניעות, ולכן אני שאלתי, אתה יודע, אבל אם נשים את זה מה זה נניח לבוש צנוע? זה לבוש שמצניע משהו שיש, נכון? או אדם שמאוד מאוד עשיר והוא צנוע, זאת אומרת הוא לא מפגין את האושר שלו, יש שם איזושהי צניעות. ואני חושב שאולי הצניעות, השורש זה להצניע משהו, וענווה בשבילי זה סקרנות. ענווה זה להבין אולי יש דרך אחרת, אולי הדרך שלי היא לא הדרך הכי טובה. היכולת לבוא וללמוד מאחרים ולהבין מאחרים, בעיניי זאת הענווה. וזה לא אומר להקטין את עצמי, וזה לא אומר להיות חלש, וזה לא אומר להצניע את אזורי הגאונות שלי. אוקיי, אז בעיניי, בשביל זה אני מבין למה את מתכוונת בצניעות, וזו תכונה שאני מעריך, אבל בעיניי ענווה שווה לסקרנות. אוקיי, ואני חושב שסקרנות זו תכונה מאוד, אני אפילו אגיד סקסית, במובן שזה אטרקטיבי. אדם שמתעניין באמת באנשים אחרים, אדם שבאמת יכול לפנות לאחר. מהמם, ולגבי הפריצת דרך, אני רוצה רק להגיד, גליה, שאני באמת באתי מתוך סקרנות. אני אף פעם לא התכוונתי להקים חברה, אף פעם לא היה לי חזון, אף פעם לא הכנתי תקציבים ותכניות חומש, לא עשיתי שום דבר בדרך שמלמדים איך להקים חברה. זה ממש לא הלכתי בשביל הזה. עשיתי דרכים בדרך שלי, לא בגלל שרציתי לפלס דרך. אבל בגלל שזאת הדרך היחידה שבעצם יכולתי ללכת בה, ולא למדתי שום דרך אחרת, עשיתי את מה שאני אוהב לעשות. וברגע שאנחנו באים מתוך מקום של לתת לאחרים, ולהביא ערך לאחרים, ולעזור לאחרים, אני חושב שדברים מתחילים לקרות. כשאנשים באים ואומרים, אני רוצה לייצר disruption בשוק, או אני רוצה להיות מקור השראה לאחרים, בעיניי זאת לא נקודת היציאה. נקודת היציאה היא איך אני יכול להביא משהו שיכול לייצר חיים אפקטיביים, טובים, נוחים יותר לאחרים. זה לא שאני רוצה להיות מקור להשראה או פורץ דרך, זה באמת לבוא מתוך מקום של להבין מי אנחנו, את דיברת על המתנות, ואיך אני יכול להשתמש במתנות האלה על מנת לייצר אימפקט חיובי בעולם. זה לדעתי הפריצת דרך האמיתית. אני, מהמם. וכן.
אני באמת זה גם מורגש, אתה אמרת אתם 22 אנשים בחברה ואני יכולה להעיד שאני מאוהבת בכל, כלומר כל אחד מהם שיצא לי לעבוד איתו. אני מרגישה חיבור, כאילו אני מרגישה שהוא מאותן גנטיקה תעסוקתית, מאותה כן. תפיסה תעסוקתית שלך, כאילו כן. אני פוגשת אותם עם, עם תכונות, אנשים שהתקרבו אליך ועובדים איתך שנים רבות, הם מדברים את אותה שפה אז אני אגיד בשמם שזה נירן טפיאס, שהוא שותף שהוא כבר קרוב ל-20 שנה בחברה, וזה אפרת גזית שגם כן קרוב ל-15-16 שנה, רועי הוא כבר 15 שנה, יש לנו לא מעט אנשים, אני פשוט רוצה להגיד את כולם שם שם, אבל באמת אלה האנשים שכל אחד מהם בפני עצמו הוא מותג, כל אחד מהם יש להם את האישיות ואת הסגנון שלו, שהם מאוד שונים משלי אגב, אבל כן, אבל מה שמחבר זה כן, שזה אנשים שאוהבים אנשים. זה אנשים וזה, שאוהבים אנשים. גם הסלוגן שלכם, It's all about All people, about people, כן. ממש, וגם כשאתה אמרת על המסיבה של ה-25 שנה, אתה מדבר גם כן על אנשים. People הפרופ- party, כן. כן, ואת יודעת מה קורה כשאוהבים אנשים? מה? אנשים אוהבים אותם חזרה. אני חושב שזה באמת חוק ההדדיות, נכון. לתת את מה שאנחנו רוצים לקבל. ואם אתה היית רוצה לחבר אנשים שהם אומרים וואו, כי אני אדגיש למי שלא יודע החברה שלכם היא חברה בינלאומית, אתם עובדים עם החברות הגדולות בעולם, מלווים אותם, זה לא... אז אם אתה היית רוצה לתת טיפ לאנשים, אדם, אישה, צעירים, ש... שרוצים כן לפרוץ את דרכם ולא דרך גורו אלא להביא את האימפקט שלהם ברמה שכזו, מה היית מציע להם לעשות? תראי, אני רק אגיד, קודם כל, יש לנו באמת נציגה בארצות הברית ונציגה באירופה, וזה במגוון שפות, וזה לא כי היה לנו תקציב שיווק גדול בחו"ל. אנחנו בהתחלה עשינו עבודה טובה, ואז אנשים אמרו, אוי, זה מצוין, אנחנו רוצים שזה יהיה בכל השלוחות של החברה. אז זה התחיל מחברות ישראליות, ששלחו אותנו להנחות את הקורס שהם אהבו פה, במשרדים שלהם בעולם. ואז מה שקרה זה שאנשים שלא היו ישראלים, עזבו את החברות האלה, והלכו לחברות אחרות שאין להם שום קשר לישראל, הם זכרו אותנו ואמרו, תתקשרו לברי כץ. וכך, ממש מפה לאוזן, אני חושב שהלקוחות שלנו הם השגרירים שלנו, הלקוחות שלנו הם אנשי המכירות שלנו, זאת אומרת, הם הולכים ומפיצים כי יצרנו שם חוויה, ואני חושב שהעניין הוא, זה לא בתוכן, יש הרבה חברות מצוינות אגב, שעושות את אותם תכנים שאנחנו עושים, אבל בגלל ש-it's all about people, מה ששונה זה החוויה, ואנשים זוכרים חוויות, הציטוט הזה של מאיה אנג'לו, אנשים ישכחו את מה שאמרתם, אנשים ישכחו את מה שעשיתם, הם לעולם לא ישכחו איך גרמתם להם להרגיש. ואני חושב שהחיבור הרגשי הזה הוא ההבדל, ואני הייתי יכול להגיד איך אתם יכולים לייצר ללקוחות שלכם חוויה בלתי נשכחת, שגם אחרי 15 שנה ו-20 שנה הם ייקחו אליכם, אני זוכרת, אני זוכר את החוויה הזאת. אז אני חושב שגליה, זה מה שאנחנו עושים בטדקס, אני חושב שזה מעבר לתכנים, אנחנו מייצרים שם חיבור רגשי, אנחנו מייצרים שם חוויה לכל מי שמגיע לטדקס וומן יפו, צפויה חוויה שתישאר חקוקה למשך הרבה מאוד שנים. זה מה שאני מאמין. אני לא יודע אם זה ענה לשאלה, אבל... זה כן, כן, זה בהחלט ענה. אני גם, אתה גם ציינת את זה לפני כן, שאתה יודע איפה החוזקות שלך, אתה יודע איפה
עדיין נשאר ברבור ואתה יודע לבקש את העזרה. כלומר, רועי הקוסם הזה יודע לתת ללקוחות שלך מענה שלך, אם היית צריך אתה לתת את המענה הזה ביום יום, זה בטח היה לך הרבה יותר קשה. אז כן, זה בהחלט, כבר בחלק הראשון אתה ציינת את הדברים שאתה, אה, איך בנית את החברה בצורה שהיא אה, נותנת מענה למקומות שאתה עדיין מרגיש לצד הברבור עדיין ברווזון מכוער. אבל אני אתה מרשה לי לדבר קצת מהחוויה האישית שלי? אני באמת חושבת, קודם כל זה מקסים בעיניי השיווק שאתה אומר שהלקוחות שלך הם למעשה האנשים שהרגישו חוויה כל כך מהותית והם כבר ספרד, מהמם. מפיצים את השיווק שלכם מפה לאוזן. אה, ואני יכולה לומר שגם ה- כשאמרת שאנשים מטדקס ג'אפה ווימן פוגשים חוויה, זה לא רק האודיאנס, הקהל שבא להקשיב. השבוע קיבלתי הודעה מדוברת שהייתה לפני, ב-2018 היא הייתה דוברת, והיא כתבה לי הודעה על מה החוויה שלה הייתה בתהליך הכנת ההרצאה איתכם, והיא עדיין אומרת שזו הייתה החוויה הכי קשה עבורה, להיפתח, להוריד את כל השריון שיש עליה, ועדיין זו החוויה, למרות שזה מ-2018, החוויה הכי עוצמתית שהיא חוותה בתהליך ההכנה, בזיקוק הרעיון, בזיקוק המוטיבציות הפנימיות. בדיוק כמו ששאלת אותי, העמדת אותי בשאלה של, וואי, לא חשבתי מה ההבדל בין צניעות צניעות לענווה. וענווה, אבל כן, אתם מציבים בפנינו שאלות שהן צריכות בירור פנימי, והחוויה הזו נשארת לאורך שנים, זה מדהים. אמ, אתם, יש לכם לקוחות שאתם, לא, אני לא אסבך אותך בשאלה כזו, אם יש לך העדפות מסוימות מלקוחות, לא. זה שאלה אבל שצריך להפנות לרועי, כן. איזה טייפ של לקוחות אתה פשוט מגיע בשמחה כזו? אה, זה שאלה שעולה מדי פעם, זאת אומרת, זה כמו שאני העברתי סדנאות במעל ל-30 מדינות, ושואלים אותי איזה מדינה אתה הכי היית רוצה לחזור אליה. זה באמת, השאלה האם אני מעדיף לעבוד עם מנהלים בכירים או עם אנשים בתחילת דרכם. עם אנשים שהם יותר אנשי הביזנס והפרודקט והמרקטינג, לעומת יותר אנשים שהם הארכיטקטים וה-R&D. אם זה חברות גדולות או קטנות, אם זה... גליה, אין שום העדפה מבחינתי, בין אם אני מלמד ברייכמן סטודנטים שעוד לא עבדו רובם יום אחד, לבין אנשים שנמצאים בשיא הקריירה שלהם. לא משנה, אני מתעניין באנשים ואני סקרן לפגוש אנשים, אז אני באמת שאין לי העדפה לגבי מקצוע או גיל או תפקיד או תעשייה. אני פוגש אנשים ומנסה לראות איך אני יכול להתחבר אליהם. פעם אמרתי שלהגדיר את המקצוע שלי זה כמו ללכת לבליינד דייט עם 15 אנשים כל יום. תחשבו מה זה ללכת לבליינד דייט עם 15 אנשים כל יום, כי לא אכפת להם איך היית אתמול או איך תהיה מחר, אתה נמדד מאפס כל יום. והיכולת לייצר את החיבור הזה באופן כמעט מיידי, לייצר את האמון. אנחנו מקבלים פידבקים מאנשים שמלווים את הסדנאות של הם ממש נפתחו, או הם היו קשובים בצורה יוצאת דופן, ואני שומע את זה לא מעט מאנשים שמופתעים איך הצלחת בזמן קצר כל כך לייצר את החיבור הזה עם האנשים. וזה פשוט בא ממקום שהוא באופן מאוד אותנטי מתעניין בהם. זה, ואני חושב שזה אולי התשובה הכי טובה שאני יכול לתת לך
איזה קהל אני הכי אוהב. יש מקרים שיש חיבור ממש טוב, יש מקרים שהחיבור הוא פחות טוב. יש מקרים שאנשים אומרים, ברי כץ, בוא נראה מי הוא, ואז הם באמת מנסים להתקיל אותי או להפיל אותי, אם הוא כזה טוב, בוא נראה אותו. אבל באמת יש המון פעמים שאנשים הם באים ציניים וסקפטיים לגבי תהליכים כאלה, מה כבר יום סדנה יכול לשנות, מה כבר הרצאה בטדקס של 10 דקות, מה זה כבר משנה. ואני אומר שלחלק מהאנשים זה באמת לא ישנה שום דבר, ואנשים יצאו מהטדקס או מהסדנאות שלנו בדיוק כמו שהם נכנסו, שום דבר לא יקרה. ויש אנשים שישמעו משהו שייצר אצלם איזה טריגר לתהליך, ואפילו הרצאה של 10 דקות, או ראיון של חצי שעה, או 5 דקות, יכולים לייצר אימפקט עצום, ממש ממש life changing, וזה יכול לקרות בשנייה, ההבנה שלי משתנה לגבי עצמי, לגבי מצב, לגבי מישהו אחר. פתאום אני מסתכל על משהו שראיתי כל החיים, ואני רואה את זה פעם ראשונה. כי אני מסתכל על זה, אני מבין את זה אחרת, הפרספקטיבה שלי משתנה. וזה יכול לקרות אפילו משיר ברדיו, שמישהו שומע, וזה פתאום פוגע בדיוק, זה העיתוי הנכון, ואז אנחנו שומעים ציטוט, או שיר, או משפט, והוא מתחיל תהליך שמזיז את החיים שלנו למקום אחר לגמרי. אז אתה למעשה, אם הייתי אומרת את האבירות הזו שאיתה התחלנו, ברי האביר, אתה מצליח להיות אותו שיר, אותו ציטוט, אותו משפט, אותה סדנה שמשנה לאנשים את המקום שקשה להם או מוביל אותם לאו דווקא מקשה למקום טוב יותר. אה, כן, הייתי משנה את אני לאנחנו, אנחנו בברי כץ, אנחנו אוקיי? הצוות, ואני חושב שדווקא לא להירתע מהקושי. כמו שלפעמים יש לי חבר שאומר שיהיה לך יום קל, אנחנו מחפשים את הקל, ו, ולפעמים דווקא הקשה הוא המקום שממנו אנחנו צומחים, אז לא רק לחפש איך אני יכול לעשות את החיים קלים יותר, אבל לפעמים דווקא יכול להיכנס לקושי, לעבור את הרי החושך האלה, שם השינוי המשמעותי הוא קורה. אז אני לא הייתי מזמין אנשים לחפש את הדרך הקלה, או לאחל לעצמם שיהיה קל, אלא דווקא בוא, בוא נמצא דרך לגדול, לצמוח, ללמוד דווקא מהמקומות האלה שאני עדיין ברווזון מכוער וקשה לי ואין לי כוח, ודווקא שם אני מצליח להפתיע את עצמי בזה שאני עושה דברים שלא חשבתי שאני יכול. ושוב, זה ההשתקפות הזאת באגם שיכולה להזכיר לנו מי אנחנו. יש ציטוט שאני אוהב שאומר, אנחנו לא יכולים לקרוא את התווית על הצנצנת שבתוכן אנו נמצאים. אז אם אנחנו נמצאים בתוך צנצנת, כדי לקרוא את התווית של הצנצנת, אנחנו צריכים את השיקוף הזה מבחוץ. וככה נבין שאולי אנחנו כבר באזורי הגאונות שלנו, שאנחנו כבר בעצם פורצי דרך, מבלי שבכלל התכוונו לכך, ומבלי שאנחנו נגדיר את עצמנו. אני חושב שכל אחד, באמת, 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 כל אחד יכול להיות פורץ דרך, כל אחת יכולה, זה לא קשור בגיל, או בהשכלה, או בכסף, או במעמד חברתי. והנושא של פריצת דרך זה יכול להיות אפילו משהו קטן שמתחיל תהליך שהוא מאוד מאוד גדול, ולא לבטל את הפריצת דרך, להגיד, אבל זה כלום. זה לא כלום. זה אולי משהו קטן, אבל זה יכול להוביל למשהו שהוא מאוד מאוד משמעותי. תודה רבה ברי כץ, תודה רבה על החברה המדהימה שהקמת ולאנשים הנדירים שעובדים יחד איתך, ותודה על מה שאתה עושה מהקהל, מהאנשים שאיתם אתם באים במגע כן. איתם
עוזרים להם לפרוץ את הדרך שלהם. וגם תודה נגיד תודה ליעל על הפלטפורמה הזאת שנותנת במה לכל כך הרבה אנשים. יעל, כל הכבוד על רבה. הרעיונות האלה, וזה מראה שלא רק צריך שטיח אדום וטד, אבל בעזרת פלטפורמות כמו הפלטפורמה הזאת, לאנשים יש הזדמנות להביא את הסיפור שלהם. וגליה, אני חושב שאת אחד הברבורים הכי יפים שאני מכיר. כל פעם שאת יוצאת לרחוב, את כל כך אלגנטית, ואת מביאה כל כך הרבה אור, ולכל מי שפוגש אותך ומסתכל עלייך, את ברבור יפהפה בעיניי. תודה רבה, תודה, תודה לכולם, להתראות.